אתה רואה את הילדים שלך על הפנים. מה נשמע, מה איתך, מה קורה? השם יעזור. מה קורה בבית? השם ירחם מה שקורה בבית, הילדים זוועה. מה אתה אומר? אני אגיד לך את האמת. לא, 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 לא פשוט. אני לא יודע, לא יודע אם יש אפשרות. די רגוע. למה אתה די רגוע? אני אגלה לכם את הסוד. כי יש לו את מי להאשים. הוא אוחז הבעל הזה, שהכל בגלל אשתו. אני לא כזה אשם. יש פה עוד מישהי באזור, שבגלל, אני אוחז ש-99% מהבעיות שיש כאן זה בגללה. תשאל אותה, תפנה אליה, את לא רואה איך הבית שלך נראה? את לא רואה איך הבית שלך נראה? מה היא תענה? מה אני אעשה? זה לא פשוט, זה לא ככה, זה לא קל. אבל למה את לא עושה משהו? תצילי, תנסי להציל, תלחמי, תהי אריה, תהי נמר, משהו. מה התשובה? אני? למה אני אשמה? בא לי. תפנה לילדים, תשאל את הילדים, למה אתם כאלה חיות רעות? למה? הוא מתחיל... בתוך תוכם, מה הם אוחזים הילדים? קודם כל, שאבא ואמא יסתדרו ביניהם, אחר כך תגיד לנו להסתדר בינינו. ככה הבן אדם חי, וזה מימי בראשית, מששת ימי בראשית. זה כבר האבא הראשון שלנו. האישה אשר נתת עימדי, האישה אומרת, הנחש השיעני, לכולנו יש על מי להפיל את התיק. מצאנו, אם לא תמצא בן אדם, אנחנו נמצא נחש, ועליו אנחנו נפיל את התיק. דרך אגב, הנחש יכול להיות גם, היצר הרע שלי, הוא גם הנחש. הוא הנחש, אם לא נוכל להפיל את התיק על האישה, הילדים, השכנים, או הילדות הקשה, אז אנחנו גם נמצא את היצר הרע. מה, יש יצר הרע גדול בדור שלנו? גם את הדור, כן, הדור שלנו ויצר הרע. ברגע שאתה לוקח אחריות של 100% על השלום בית שלך, תגיד לי, למה ככה השלום בית שלך? אז הוא יספר לך סיפור, יספר לך. היא לא מבינה אותי, אדוני, ככה לא עושים מהפך. למה הילדים שלך נראים ככה? למה המצב שלך של הרוחניות של הילדים? תראה איזה חוצפות. תראה איך הם נראים, תראה איך הם לא ישנים בזמן, תראה איך הם מתחצפים בבית ספר, תראה איך הם מפונקים, תראה, תראה, תראה. קח אחריות על החיים שלך. קח אחריות על השלום בית שלך. להפסיק להפיל את התיק על הסובבים. להפסיק. אני אחראי פה על הסיפור. כל סיפור שקשור אליך. קח אחריות. זה לא קל. זה לא קל. זה יסוד, זה מסר. אסור לנו לפספס אותו. אז יהיה רצון שנזכה כולנו לקחת אחריות. כל אחד במקום שלו, בבית שלו, הילדים שלו, השלום בית שלו, הרוחניות שלו, ניקח אחריות ואז נזכה למהפך. בגשמיות, ברוחניות, בקירוב הגאולה, אמן, כן יהי רצון. אנחנו עדיין בדרך, עוד לא הגענו לכלום. זה המיוחד שיש כאן.